נשים יקרות ואהובות, עוקבות ועוקבים יקרים, לקוחותיי היקרות והמקסימות, שמזמן לא פגשתי אתכם בגלל החג ובגלל בעקבות מה שקורה היום במדינה. אז אני מקווה שאתם בסדר ואתם חזקים, כי אנחנו עם חזק, ובעזרת השם יהיו בשורות טובות לעם ישראל, ונחזור למה שהיינו לפני כן, ויהיה בסדר ויהיה שקט ויהיה טוב. בעזרת השם, בורא עולם, הוא הישועה שלנו, להתפלל אליו, ויהיה לנו רק טוב בעזרת השם. אז ככה, רציתי להגיד לכם שאם מישהי מכם מעוניינת בטיפים איך להסיר לגג'ל, איך לסדר גבות, או כל דבר שאני אוכל לעזור ולייעץ, אתם מוזמנות לסמס לי לוואטסאפ או כאן בטיקטוק. לוואטסאפ שלי זה 054-764-9847. אתם יכולות בכיף לרשום לי כל מיני דברים שאתם צריכות עזרה בכל מה שקשור ליופי. אני אשמח לעזור לכן, אני אשמח לייעץ לכן באהבה ממני, שיהיה רק בשורות טובות לכולם ורק טוב, ושכל החיילים בעזרת השם יחזרו לשלום לביתם בבריאות וחיים טובים, ושכל החטופים יחזרו לביתם בעזרת השם בבריאות וחיים טובים, וכל הפצועים שיהיה להם החלמה מהירה, ושהכל יהיה טוב בעזרת השם. גזרות טובות לעם ישראל, בשורות טובות לעם ישראל. אני אוהבת אתכם, שיהיה רק טוב, אמן.